Thank you.
Thank you.
בשבוע הבא ביום חמישי אני מופיע פה עם הטריו שלי בשעה הזאת ב8:30 בערב, נשמח מאוד אם תבואו, זה הרכב חדש בהופעת בכורה פה בלבנטין 7. תודה רבה לך. אסיף צחר, גל עצור, אילן נטר, אדם מזל, שי חזה, רועי בן יוסף, מילטון מיכאלי, תודה רבה לכם. תזמור את הזמן האבוד, לא לשכוח. לא אשכח שכל הערב זה פרוט קונטרן, כן? שיהיה לנו את המקור, תודה.